את שלי, אני שלך, יורתי, איזה ציצי יש לך, עומד לי למעלה ומסתובב, ועושה לי את הכל שרק הוא מתערב, עושה לי את כל העולם, אומר לי, עושה לי את השלך, עושה לי את כל הגוף למעלה בשמיים, והוא אומר לי, וצץ לכל הפנים, ועושה לי, יו, יו, אני שלך, את שלי, יורתי, איזה ציצי יש לך, את שלי, אני שלך, יורתי, איזה תחת יש לך, עומד למעלה ומסתובב, קופץ למעלה ושואל, אוהב את הצורה של הפנים שלך, אוהב אותך ואת אוהבת אותי, אנחנו שלכם, איציק ויוני, אתם שלנו, איציק ויוני, יוני איציק, אוהבים את כל העולם שיש בעולם, אנחנו אוהבות אתכם. אנחנו אוהבים אתכם, יורתי, איזה ציצי יש לכם, עומד למעלה ומסתובב, ורואים לכם את התחת למעלה, שהוא יורד כל הזמן וזה עושה לי, וזה עושה לי את כל הגוף למעלה בשמיים, ואומר לי, צועק לי באו, יו, אישר, יו, אישר, יו, עומד למעלה, מסתובב, צועק לי, כל השמר אומר לי, כל הגוף עומד לי למעלה, והזין שלי עומד למעלה וצועק, הזין הכי גדול שיש פה עומד למעלה וצועק, רוצים את כל הגוף של העולם שלכם, ואנחנו אתכם, אנחנו התחת שלכם, אתם הזין שלנו, אנחנו אוהבים אתכם, איזה תחת יש לכם, ואיזה ציצי עומד להם וצועק, התחת הכי יפה שיש בעולם, וזה אומר לי, אני רוצה אותך, ואיזה בצונה אני זיין, ואת הכוסימות שלך אני רוצה זיין, ואני רוצה רק זיין אותך, איזה תחת יש לך וציצי שלך עומד למעלה ומסתובבת, ומסתובב,